היי, כאן צוות קילומו מתערוכת סופרבוס 2018 שבברלין. אנחנו ממשיכים את הטיול שלכם יחד איתנו כאן בתערוכה, ואנחנו נמצאים ליד האולם של ג'נלק, לא ביטן, לא דוכן, אולם שלם שהם הקדישו לצורך התערוכה הזו כדי להעשיר את הידע של האנשים שבאים לבקר כאן. אנחנו יכולים לראות כאן את כל הפרוגרם, את השואו פרוגרם של ג'נלק, ויש פה המון הרצאות מאוד מאוד מעניינות, לאו דווקא שקשורות ישירות בג'נלק, כמובן שהכל קשור באופן עקיף לסאונד ולאיך שאנחנו שומעים אותו, אבל רוב ההרצאות כמובן הן באופי של התערוכה, הן קשורות יותר לסינתסייזרים ולסינתזה. אז בואו נציץ פנימה ונראה מה מחכה לנו בתוך האולם של ג'נלק. אנחנו ניכנס. אפשר לראות, האולם הזה קצת קשה לכם לשמוע, אבל מטופל אקוסטית כמו שצריך, ונשמע ממש מצלצל נכון בשביל אולם הרצאות. כל אחד מהכיסאות ממותג כמו שצריך, ומכיל את השקית הזאת עם כמה הפתעות של ג'נלק. ואנחנו יכולים לראות שהם מכינים פה את הבמה כרגע להרצאה שצריכה להתחיל בעוד מספר דקות. בינתיים אפשר לראות כאן את הדגמים המפורסמים והידועים של ג'נלק. אפשר לראות פה את הסדרה הקלאסית, סדרת 8000 של ג'נלק. אתם כבר מכירים ונמצאות כמובן בחנויות שלנו בקילומבו. The Ones, אנחנו מכירים כבר את הסדרה הזו, זו הסדרה הקואקסיאלית של ג'נלק, שהיא בעצם סדרה פורצת דרך. יש לנו פה בעצם 4-way, 3-way, סליחה, עם 4 אלמנטים, שני וופרים שנבנו במיוחד בפינלנד עבור אותו מוניטור שנראה שונה כל כך. בסך הכל בעצם, כמו שאמרתי, 3-way עם פתיחה מאוד מאוד נכונה וסוויט ספוט רחב מאוד, וכמובן שכל הסיפור הזה תומך גם ב-GLM, במערכת החכמה של ג'נלק. ו The Ones, תבואו לקילומבו לשמוע אותם. וכמובן ה-1032 הענק והמפורסם, הדגם הקלאסי הזה של ג'נלק, שגם הוא הגיע אלינו לא מזמן בגרסה החדשה שלו, ה-1032. סביר להניח שאתם מכירים מההיסטוריה דגמים קודמים יותר שנראים בעיצוב מאוד מאוד דומה, אבל כאן אתם יכולים לראות את הדבר העדכני ביותר, 1032, The Ones, וכמובן הסדרה הקלאסית של ג'נלק. זהו, נשאר לנו רק לצפות ולראות מה מחכה לנו כאן בהרצאה הבאה בעוד כמה דקות, ואנחנו נזמין אתכם לראות עוד סרטונים שלנו מהתערוכה מסופרבוס 2018. ג'נלק, להתראות. קילומבו, COIL.